עובד. אורי היקר. אדוני המלך, אפשר רגע? יחזקאל, אתה רואה שאתה מופיע פה באמצע? סליחה, אדוני המלך. איזה חיילים גידלת. לענייננו. אורי היקר. רציתי לברך אותך. יקיר! מה? מה אתה עושה? על החיילים. מה אתה עושה? כן, פרל, גם לך בא להפריע. מה אתה עושה? צלם ברכה לאורי, אתה לא רואה את המצלמה? אוקיי, יקיר, לא ככה עושים את זה. תן לי להראות לך איך כן עושים את זה. מדור מחשב, תעשה פה להקליט שיר פרידה מהמפקד, האחד והיחיד. כל אחד מאיתנו אחד אחרי השני. יגיד מה לדעתו, תתגעגע אחי אחי. נמצא אותך אזרח בישראל לא בהכרח שוכב לך על הגב, מתלזם בחוף שנה. עושה עם חניות תמונה, מתכונן לחתונה. מרוצה עד הגג שאין לך עוד צו אילת. נמצא אותך אזרח, לחזור אתה לא מוכר. במילואים טבק תשכח, ללשכה כבר לא שייך. בפנן תשכב בלי הרדוכות על הגב. מתקלות כבר לא תברח. כן נמצא אותך אזרח. ארוחות מדוריות עם רועי לעשות שטויות. לבנות מאגר דוחות, לנקות את השולחנות. לקרצף את הרצפות במסדרים לא להיות. עם רמד עם ישיבות, את יחזקאל להכות. לפתוח תקלות על עכברים ומקלדות. לא עוד הנסיעות בשעות המוקדמות. הטלפונים לענות, לפתור עוד בעיות. בפורים תחפשות. כחולות והזויות. נמצא אותך אזרח בישראל לא בהכרח. שוכב לך על הגב, מתלזם בחוף שנה. עושה עם חניות תמונה, מתכונן לחתונה. מרוצה עד הגג שאין לך עוד צו אילת. להגיד שווא לאנשים מה זה? לא יודעים. להתפזם הצעירים. לשבור חודים מג'ים. על הדלת שוב דופקים. זה שי והחיילים. שוב 50 דפים. לשרוק הם רוצים. נמצא אותך אזרח בישראל לא בהכרח. שוכב לך על הגב, משתזף בחוף שנה. עושה עם חניות תמונה, מתכונן לחתונה. מרוצה עד הגג שאין לך עוד צו אילת. נמצא אותך אזרח, לחזור אתה לא מוכר. במילואים טבק תשכח, ללשכה כבר לא שייך. בפנן תשכב בלי הרדוכות על הגב. מתקלות כבר לא תברח. כן נמצא אותך אזרח. להתקשר למתקן מחשב. הם שוב פעם לא עונים. נו מה נסגר עם טומי וכל האחרים? לבנות דוחות להגר. יש ביקורת מחר. אז בשתי 3. די! נמאס לי כבר. חדר אוכל נוותר. אף פעם לא מאחר. מוגזם תמיד אומר אורי מחשב ואין אחר. מדור מחשב. יאו, עם שיר פרידה. נתגעגע. יאו. אני לא מדבר ככה. הוא כן יואו! אוקיי. נו, אהבת? יאללה. יאללה. יאללה, אתה בא איתנו? ביי. סליחה, אדוני המפקד. בקיצור לעניין. מדור מחשב, תעשה פה להקליט. פרידה מהמפקד, האחד והיחיד. כל אחד מאיתנו. אתה מפקד, לא שלך! יחזקאל אתה מטומטם, תחזיר אמרתי אחורה. בוא נעבור. לא שלך, יחזקאל! תחזיר אחורה. יחזקאל, מה יהיה? חייבים להגיד אם אתה מוסיף לפסקולה. יחזקאל, אתה זטור! בפנן תשכב בלי הרדוכות על הגב. מוכנים? 3, 4 ו... די, נמאס לי כבר. למה אתה מתכופף? מדור מחשב. בשיר פרידה, יואו. יחזקאל אתה מטומטם. מה, זה לא היה בזמן? מה קשור היום? מה קשור היום? הוא חייב לפשל. אבל נראה רמד עם ישיבות, את יחזקאל להכות. יקיר פספס. אדון לפתוח תקלות. לי לפתוח תקלות? לא. מה פתאום? אני ויחזקאל לפתוח תקלות. הוא מאשים אותי, אה? לא יודע, היה מישהו שפספס עכשיו משהו. יחזקאל טלפונים לענות. נו. העיקר לשחק אותה כאילו לא פספס משהו. עיקר לתת לי כאפה. לבנות מאגר דוחות, לנקות את השולחנות. נו. אוריאל, תתרכז. תשתקו. לא נעים לי. קרוץ שאתה אדם רע, קרוץ שלי. יאללה, יאללה. אני לא בן אדם רע. זה, סתם לדבר ככה. שקט. נו.
איזה דביל. אתה יודע מה ראשי תיבות אשכרה? אהרוני, שניידרמן, כהן, רומן, איזה מוגבל. עוד פעם. הנמוך. תגיד את זה עוד פעם, תגיד גם מה... אשכרה. רגע, תגיד, אתה יודע מה ראשי תיבות של אשכרה? יאללה. אתה יודע מה ראשי תיבות של אשכרה? מה? אהרוני, שניידרמן, כהן, רומן והנמוך. רומן! נו, רומן, איך חתיכת גגה מצומצם! למה אני צורך לכן לך תחפושת של גגה אם אתה מקלקל את זה? זה נפל אבל, אני לא חושב שזה זה סתם. נפל אבל! אני רומן, אני טיפש, אני לא יודע להחזיק על עצמי כבל רשת. היום דיברנו על זה, סליחה. שבן! יפה, זה ככה? מצטער. שבן! אלקנה, אתה צריך להיות באמצע, אתה פשוט גמד. סורי. אם אני שמן אתה גמד, יאללה. בקול? תודה במאי. יופי, מעולה. אתה משוחרר.